מצפייה בליגת הצדק קשה להתבלבל. יש שם סופרמן ובטמן ושחקנים זוכי אוסקר, אבל באופן מופגן דמות אחת נבנית כמובילה. היא אמנם חדשה יחסית בנוף ההוליוודי, אבל כבר הצליחה לסמן וי על מטרה שמעטים הגיעו אליה. להיות הכוכבת הראשית בסרט שהכניס יותר מ-800 מיליון דולרים בקופות. ההצלחה של וונדר וומן מטורפת, אני חושב שעלתה גם על הציפיות, למרות שהסרט עשה באז מטורף. הופתעת? איך את מתמודדת עם כל מה שקורה? אני פשוט זורמת עם זה, אני לא... גם בחלומות הכי טובים שלנו, היו לנו הרבה ציפיות לסרט הזה, אבל בחלומות הכי טובים שלנו אנחנו לא צפינו את זה. וכמו כל דבר שקרה לי בחיים, אני מרגישה שרק ברטרוספקטיבה אני אבין מה קורה. אבל אני הכי אסירת תודה ומתרגשת ומודה ליקום ומרגישה, אתה יודע, הכי ברת מזל ש... שזו אני שהולווה לה הטייטל הזה, ואני נכנסתי לנעליים האלה, וזה כיף גדול. אם למישהו עוד היה ספק, גל גדות כאן והיא נשארת. עברה את טבילת האש בהצלחה אדירה, הוכיחה שמקומה בין הגדולים של הוליווד, ועכשיו מובילה במידה רבה גם את צוות השחקנים הרחב יותר בעולם הקומיקס של DC, בסרט החדש, ליגת הצדק. וזה לא רק סרט כמובן, אלא תעשייה שלמה של מוצרים נלווים במיליארדי דולרים שנושאים את דמותה של גל. היא נשכחה גם לחזית בקידום הסרט בארצות הברית, שם לא פעם חזר מוטיב בולט אחד. Oh, you got it, the chocolate פרה. Yeah, I was gonna say that. פרה. לכותבים פה אין מושג לגבי מה שקורה בישראל. והם נותנים לי לאכול חומוס. שמירה זאת על הישראליות. השוקולד לג'ימי פלן וב-SNL המונולוג בעברית, זה מה? למה זה מגיע? כי זה חלק ממי שאני. זה אני ישראלית. כאילו, אני לא... חשוב היה לי מאוד לא לחסות את זה. וכאילו, מה זה חשוב היה לי מאוד? זה מי שאני, ובגלל שאני כזו, אז אנשים embracing it. אתה מבין? כאילו, אנשים... מאמצים את זה. אני לא רוצה לדבר כזה בשתי שפות, אבל כן, אנשים מאמצים את זה. How was it for you working with her? Did you have some of the Israeli vibe rub off on you? Fruit tchina and hummus. Yeah. Falafel. We had like food fight. I mean, it was an honor. She's absolutely the perfect woman to play Wonder Woman. I have yet to meet anyone from Israel who has not asked me about Gal. Oh, you know. She must be the most famous person in Israel, short of like Netanyahu or Perez. David Ben-Gurion. They're going to change the airport to Gal Gadot Airport. Do you think that you have a more important role now with everything that's happening? There should always be a good momentum for women, and we should always be there to support it. I think that... we're in the midst of a very interesting, important, you know, trend of people speaking out. I can only hope that it's not just going to be a trend, but it's going to be a profound change. גל גדות היא וונדר וומן על המסך, נלחמת במפלצות שמטרתן להטיל אימה והרס במציאות, ובהתחשב במעמדה כאחת הכוכבות הגדולות בעולם היום, היא ואיתה נשים רבות נוספות יכולות לנצח במאבק חשוב הרבה יותר. Shall we?